מה זה הריח הזה? מה שרפת פה? צמידים. צמידים? זה הצמיד כניסה לגליסיה. העיר שיונתן מצא. אני רוצה לוודא שלא תהיה לו שום דרך להיכנס לשם. לשם את מתכוונת לנסוע? זה המקום היחיד שהוא לא מצא אותי בו. את לא צריכה לעזוב, דני. הוא זה שצריך להיעלם. אמרתי לך, אני לא רוצחת. עוד לא מצאתי דרך להעלים בן אדם ולהרוג. אבל אני כן. מה? איך? אנחנו נחזור בזמן ונגרום לזה שהוא לא ייוולד.